bedroom. The Gold's Gym Home Trainer is perfect for you. Stay at the bedroom. Stay home with me today. Mr. Ia? Darna samba, יש בעיות עם דרדה סאטלה. שוב דרדה סאטלה? מה הוא עולה לפעם? בוא מהר דרדה שטינקר, נלך ונברר. אבל לא קוראים לי דרדה שטינקר. דרדה סאמה בומבו, בוא נראה לו מה זה. מה קורה כאן? כל הג'מאה מלים בפלחה ורק אתם הקמתם בורדל? מה זה פה? מחששה? תתביישו לכם פושטקים! יאללה סבבה, תוריד את המוזיקה דאדה דיג'י. חכי, חכי, דרדה שטינקר, תפוס לך רק איך תרדס לך את הצורה. דרדה כוסית, אני מתפלא עלייך, מאיגרא רמא לבירא עמיקא, מה זה פה? די, דרדה סמבה, אתה מכניס אותי סרטים רעים, נוכל, אז די. מה אני מריח פה? דרדה מנהי! סבב! דרדה איפים, אני אדרדס את כולכם לדרדה כלא, יאללה! בונה, ראיתם את זה? את מה? מה את מה? את דרדה סאטלה ודרדה די-ג'יי וכל מה שהיה פה בטלוויזיה. נמרד, נמרד. כן, ילדים. רק אם תהיו מספיק מאושנים, תוכלו לראות את הדרדה סטלנים.